אני עוזר לאותו סיפור כיצד לנקות שערי אוכל במחבת טפלון בלי לאבד את הטפלון שבו. בעבר השתמשתי במצקת מתכת כזו, הייתה מגרדת גם את הטפלון ובנוסף גם את החרסינה. נפתרתי את זה, עברתי לעץ, מצקת עץ, מצקת אמונה מנקה, אבל לא מספיק, לא עד הסוף. אני צריך שוב פעם לעבוד קשה מאוד כדי לנקות את זה. כל זה בא כאן לפני כן, אנחנו הנענו אז את הטבעת הזו מרוסטה כדי לעשות ביצה מקושקשת. אותה ביצה מקושקשת הייתה אמורה להיות ביצה אלומה, בגלל שהתפוצץ החלמון, אז פשוט מאוד היא הפכה להיות ביצה מקושקשת, ואת זה הייתי מערבה בזה, וזה ככה בצורה כזאת הייתי משתמש בזה. עכשיו כדי להוציא את זה מצאתי לנכון שהדרך הכי נכונה להשתמש בפלסטיק הזה, פלסטיק, אותו פלסטיק הזה שעשוי מאותן מכסאות, מאותן מכסאות של אריזות של מזון. וככה חתכתי לי איזה חתיכה, ואני אראה לכם איך שזה, איך אני מנקה את זה הרבה יותר טוב. הנה, אתם רואים כמה שזה הולך מהר. הנה, ראיתם? הנה, אני ממשיך הלאה. שוב פעם, ככה מכניס אצבע כאן וממשיך הלאה. מגרד שוב ושוב, מסביב מסביב, כלפי פנים, כלפי המרכז. הנה, שוב, שוב ושוב. ותראו איך זה נראה כבר, הערב, ממה שנראה קודם. כמה זמן זה לקח? כלום. הנה. אני שוטף אותו קצת. הנה, מה יותר טוב? די, די נקי, לא צריך לעשות שום דבר, חלק, שמים את האצבע וזה די חלק, וככה נפתר הבעיה. סך הכל פלסטיק קטנה ממש, אפילו פרוטה לא שווה. הנה, יש לכם נקי. טוב, נתתי לכם את הרעיון כיצד זה נראה בפעולה. תחליטו איך שתחליטו, אז זה הרבע שלכם.